החלטתי ללכת לקורס כי הדרכתי כמה פעמים, אבל הדרכתי אינטואיטיבית, הדרכתי מהבטן, בלי באמת שיהיה לי ביסוס וידע עם מה שאני עושה, זה מה שנכון. אני מדריכה טובה, איך אני בעיני הסטודנט. זה החזיר אותי 8-9 שנים אחורה למקום שאני הייתי סטודנטית בהכשרות. האמת זה קורס בכלל לעצמו שמאוד גורם לך לפתח הרבה אמפתיה לסטודנט. האווירה הייתה מאוד פתוחה ומאוד מקבלת, הייתה המון הקשבה למה אנחנו חוות. גם המודלינג שקיבלנו זה כל כך היה המון האכלה, הרבה הסתכלות כאילו באופן אישי אליך. כל הקורס שנעשה, בעצם כל הרעיון שלו של תהליכים מקבילים שאנחנו כלומדות בקורס, ככה חוות חלק ממה שאנחנו בפועל נעביר לסטודנטיות שלנו, אז לעשות איזשהו חיבור ישיר לסטודנטית שתגיע, פתאום התהליכים שאני עוברת, מה היא יכולה לחוות. נותן לך כלים שכל סטודנט יש לו את המזג שלו, יש לי את האופי שלו, וצריך להסתכל באמת וללכת איתו ביחד איתו. זה מאוד חווייתי, עם המון התנסות, המון דגש על הצד המעשי, ולא רק התיאורטי, משחקי תפקידים, תרגילים, שככה עזרו לך באמת להבין את החומר המדובר, ולא רק ללמוד ולשנן אותו. באיך שהסגל התייחס אלינו, שבאמת משהו מאוד בגובה העיניים מאוד מאפשר. אז זה לא היה מקום של אני ותיקה יותר, יודעת ללמד, אני אלמד אותך מה שאני יודעת, אלא הקורס נעשה באווירה פתוחה של איזשהו דיון מאוד מפרה. ללא הקורס היה לי קשה מאוד לקחת שנה ד', אני לוקחת שנה ד' ואני גאה בעצמי. וזה בזכות הקורס, אני לא יודעת ללא הקורס, אני לא חושבת שהייתי לוקחת שנה ד'. זה תפר לי המון קצוות של במקצוע הזה, מי שעובד בו ומכיר יודע שאפשר להיות מפוזרים all over. אין הרבה קורסים שעושים לך, שאתה יכול לקחת איתך. יש לי חבילה אמיתית של כלים פרקטיים, גם כאלה שאני משתמשת בהם בהדרכה וגם בכלל. כל מדריך או מדריכה חייבים לעבור את הקורס הזה. לא משנה כמה שנים אתה עובד ולא משנה כמה מקצועי אתה. אני חושבת שיש הרבה כלים שיכולים לתת לך. חוץ מהמקצועיות, להסתכל באמת לבן אדם באופן אישי. אני הולכת אולי קצת להגזים, אבל אני ממש מרגישה שזה קורס life changing experience, ממש הרגשתי את זה, כי זה באמת עשה לי את זה. המרפאות בעיסוק אצלנו מאוד אוהבות את הקורס, והרבה דברים אנחנו מיישמים שם. ואמרו לי, תלכי, אנחנו יודעים שאת לחוצה, הילדים כל הזמן, את רצה, אין זמן בשבילך, ויאללה, זה משהו שתעשי בשביל עצמך, וזה מתנה ליום הולדת שלך. ואני באמת, שעשיתי את הקורס, זה מתנה ליום הולדת שלי.